הטרנד הירוק מגיע אלינו למטבח. כולם מחפשים את הכלים שלא פוגעים בסביבה, הבריאים והאיכותיים. רשת חידושים מביאה את המהפכה הבריאה למטבח. מחבטות וסירים בציפוי קרמי חדשני, המאפשר לנו חוויית בישול משודרגת. מדובר בציפוי חזק, בעל עמידות גבוהה בחום, שאינו נשרט ואינו מתקלף, ומאפשר גם שימוש על כל סוגי הקיריים וגם בתנור. הציפוי הקרמי עשוי אך ורק מחומרים טבעיים ואינו פולט רעלים. בשל עמידותו הגבוהה של הציפוי, אנו יכולים להשתמש בכלים ממתכת ללא חשש מקילוף. כמובן שמדובר בציפוי נון-סטיק, שמונע הידבקות של המזון, ומאפשר בישול או טיגון כמעט ללא שמן. הנה ליין הסירים שלנו. למה כולם מדברים על ליין הסירים? מה זה קרמי בעצם? מה השוני בין ציפוי קרמי לציפוי רגיל? איזה ציפויים אנחנו מכירים? ראשית, הציפוי הקרמי הוא חזק פי 40 מכל ציפוי אחר. שנית, אפשר להשתמש באינסטרומנטים ממתכת. בצד האחורי של הסיר יש פיזור חום אחיד. הוא מתאים לכל סוגי הקריים. קריים מגז, קריים קרמיות, אינדוקציה, ידיות מסיליקון, לא מתחממות. ניתן להכניס את הסיר לתוך התנור, ניתן להכניס אותו לתוך המדיח, פשוט תענוג בישול. ויותר מזה, ניתן להשתמש בפחות שמן, שזה הרבה יותר בריא מכל בישול אחר.